זומבי. בדיוק. הוא רוצה לעשות אותה זומבי לגמרי. בדיוק. אבל אם זה התאבדות בשבילה? לא, לא חושב. כאילו זומבי לא יכול להתאבד. לא. הוא כל הזמן ישרת. אז כאילו רוצים לעשות ממנה זומבי. כן, וזה בדרך הנכונה? זה אפשרי בטח. ועושים ממנה את זה? בוודאי. אז גם איתי ככה, כן? בגלל מה שהוא עושה. כן, אבל הוא והוא זה כמעט אותו דבר. מבחינת של אופי. זה נכון. אתה מסכים עם זה? אתה רואה את זה ככה? כן, זה נכון. יש חפיפה. אוקיי, אז זאת אומרת, אם אני ממשיכה לעשות משהו, זאת אומרת, אני לא זומבי עדיין. נכון. אז רוצים לעשות ממני ממש 100% זומבי. 100% זומבי. בדיוק. 100% זומבי. 100% זומבי. בדיוק. 100% זומבי. 100% זומבי.